שיהיו הדברי תורה להצלחת עם ישראל. לרפואת כל אלה שנפגעו ונפצעו, קדוש ברוך הוא יחיש רפואתם, רפואתם רפואת הנפש, רפואת הגוף. מקדימים את רפואת הנפש לרפואת הגוף, כי גם הגוף תלוי בנפש. אם האדם רוצה להבריא ויש לו אהבה לעולם, הוא אוהב את העולם שהוא חי בו, אז הוא נותן לגוף שלו סיוע כדי להבריא. אבל אדם שלא עלינו, נשבר לו מהעולם, מהכאב, נמאס לו, סוחב את עצמו, אין לו כוח להתגבר מול הכאבים של הגוף, ואז הוא מאבד, רחמנא ליצלן, מאבד את הבריאות שלו. אז לכן מתפללים תמיד שהשם ייתן לנו קודם רפואת הנפש, ואז רפואת הגוף. ואז יש חשק להיות בריא ולהיות שמח. פרשת שלנו, פרשת וירא, הקדוש ברוך הוא אומר, וגם אני שמעתי את נעקת בני ישראל אשר מצרים, מעבידים אותם, ואזכור את בריתי. הדבר מאוד מעניין, שמעבידים אותם בתורה, הוא כתוב נם עין בית, דלת יוד נם סופית, כאילו כתוב, מעבדים אותם. עיבוד, עוברים. ממשיך הקדוש ברוך הוא ואומר, והוצאתי אתכם מתחת סבלות מצרים, והצלתי אתכם מעבודתם. זה בלשונות של הגאולה. וכתוב, ולא שמעו בני ישראל משה מקוצר רוח ומעבודה קשה. ידוע, אמרו תלמידי הבעל שם טוב הקדוש, ארבע גלויות היו לעם ישראל. ארבע גלויות, גלות מצרים, גלות בבל, גלות יוון, וגלות אדום. מה ההבדל באופי של הגלויות הללו? כל גלות יש לה אופי. מה זה גלות מצרים? גלות מצרים היא הייתה הגלות הקשה מכל הגלויות, כל הגלויות, אבל מה, במה מתאפיינת גלות מצרים? מה הגלות? מה המאפיין שלה? מה מאוד מעניין. מצרים, התורה הקדושה, בעשרת הדברות, אני אדוני אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. מה זה המילה בית עבדים? מה זה בית עבדים? למה עם ישראל היה בבית של העבדים? הוא בגושן. אומרים תמיד הבעל שם טוב, כל הגלויות, אנחנו זוכרים, מה היהודי? היהודי פוחד מהגוי, כשהגוי הגוי ליד היהודי מוריד את הראש. כשהיהודי לבד, בגלות מצרים, היהודי הרגיש עבד, גם ביותו בתוך ביתו. בבית שלו. זה הפך להיות, רחמנא ליצלן, אובססיה והם הרגישו עבדים. זאת אומרת שיהודי גם בבוקר מהשינה בבית שלו הוא רץ לעשות את העבודה של המצרי, כי הוא מרגיש עבד בנשמה שלו. להבדיל במחלות הנפש, אחת מהמחלות הקשות ביותר היא נקראת פייתיות. אחת התופעות הקשות בחיים שאדם סובל מהם היא תופעת הכפייתיות, שאדם כופה את עצמו לעשות איזו התנהגות מחזורית שחוזרת על עצמה כל הזמן. אני הכרתי אדם, בחור ישיבה, התחיל להיכנס לו בראש, צריך לשטוף את הידיים עם סבון. התחלה זה היה 5 פעמים ביום, אחרי זה נהיה 15 פעם ביום, אחרי זה נהיה 30 פעם ביום,
אחרי זה הוא היה שוטף את היד, והידיים שלו היו אכולות מהמים. היה זב דם, והיה שם סבון והיה מיילל. אבל זה היה כפי הציצה. פשוט אחרי זה הוא הושפז, לא עליכם, לא עלינו. הוא הושפז. איפה זה בא? כפי הציות. כפי הציות זה האדם שהוא מכניס את עצמו למין מחזור כזה. פעמים זה נובע מפחד שמפחידים אותו מבחוץ. וזה מביא אותו לכפי הציות. ועם ישראל במצרים היה להם כפי הציות של בית עבדים. הקליפה של מצרים השתלטה להם כל כך על המחשבה, שגם כשהם יצאו ממצרים, רואים במדבר, עם כל הסבל הנוראי, כל פעם הם אומרים, ניתנה ראש ונשוב המצרים. העניין של מצרים לא יצא מהם, ולכן השעיבוד מצרים נקרא קליפת מצרים, זה קליפה שמסובב את האדם, אין לו אפשרות להשתחרר ממנו. וזה מובן מה שאנחנו אומרים בהגדה של פסח. בהגדה של פסח מה אנחנו אומרים? שאילו לא הוציא אותנו השם ממצרים, עדיין אנחנו ובננו, משועבדים היינו לפרעה במצרים. זה הלשון של ההגדה. שואלים הפרשים, מה זאת אומרת? כשכבר קיבלו את המכה, את מכת דם, כבר הפסיקו המצרים לשעבד אותם. אז מה זה? אם לא הוציאנו השם ממצרים, עדיין אנחנו ובננו משועבדים היינו לפרעה. לא נכון. היינו במצרים, בסך הכל נגיד היינו במצרים, אבל היינו כבר שווה זכויות כמו המצרים. לא היינו משועבדים. אז היינו מצרים יהודים. אבל השעבוד של פרעה, זה היה הנקודה. הוא לא היה צריך לבוא לשעבד אותך. היהודים מעצמו היו צריכים לעבוד כמו עבד. היה משהו כפייתי בנשמה. דפו לו את המוח. וזה הקליפה של מצרים. לכן, צריך לדעת שבמצרים אנחנו אומרים, בברכת הגאולה, כשאנחנו אומרים בליל הסדר, ברוך אתה השם אלוהינו מלך העולם אשר גאלנו, וגאל את אבותינו, וכן, ציוונו עלינו, הוציאנו מאפלה לאור גדול, משעבוד לגאולה, מעבד, טוב, ולומר לפניו, יש שם אשר גאלנו, אשר גאל את אבותינו, יש שם הרבה יציאות מצרים. משעבוד לחירות, משעבוד לגאולה, מאפלה לאור גדול. כן, כל, מה זה? היו שבטים, שבט לוי. לא נשתעבד לפרעה במצרים. לא עבדו. אבל פי כן, הם היו משועבדים. איפה הם היו משועבדים? המחשבה. אז יש כאלה שסבלו מעבודתם. ולכן הגדול אומר, מצרים מעבדים עליהם, מעבדים אותם, הם גורמים להם להיות מעבדים, במקום שבו הם נמצאים, זה משנה. ולכן יציאת מצרים היא השורש, כי אי אפשר לצאת ממצרים, רק על ידי התרופה של התורה, לכן מוזכר בתורה, 52 פעם בתורה, מוזכר יציאת מצרים, אני אשר לא אתם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, עם מוציא אתכם מתחת צבלות מצרים, עם מוציא אתכם ממצרים. למה כל זה? כי רק התורה יכולה להיכנס בכל הרמ"ח איברים והשס"ה גידים של האדם, בנפשו, ברוחו, בנשמתו, בנשמה לנשמתו, למלא אותו ולהוציא ממנו את השיבוד מצרים. ולכן אמרו, אין לך בן חורין שעוסק בתורה. זאת אומרת שהכל היחידה נגד השיבוד של מצרים, זה קבלת התורה. לכן אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, תעשה לי מעבוד. בצאתכם ממצרים, תעבדו את האלוהים על ההר הזה. מה זה לזה לך האות? איזה אות? משה רבנו עליו השלום, היה פסיכולוג. אתם יודעים, לוקח את מסע העם, אדם שמטפל ב-600 אלף איש, גברים לבד מתח, כל מסע העם עליו. מגיע בן אדם ואומר, אכלתי מן, קיבלתי גלקול קבע, הבעיה שלה. משה צריך לטפל. אחד רץ למשה רבנו ואומר, רוצה אתנו אותנו ממצרים, אין לי רופא שיניים, מה אני עושה? משה מטפל. הכל. 600 אלף גברים, 2.5 מיליון איש, יתרו רואו אותו,
העם עומד עליו מהבוקר. עכשיו רבינו אמר לקדוש ברוך, איך הוא הכיר אותם, את עם ישראל, היה שם, איך העם הזה יצא מגלות מצרים, כי משה ידע כמה היא קשה גלות מצרים, הוא נאלץ לברוח ממצרים. אז הוא אומר, איך הם יצאו מהגלות המר הזה, גלות מרה? אומר לו הקדוש ברוך הוא, אתה יודע? זה לך, או אתה יודע מה? אתה שואל שאלה טובה, נכון? כי היה לו תבין. תחשבו, עם ישראל ירדו למצרים בזמן יוסף הצדיק. השעבוד הקשה היה 86 שנים. איך זה שלא היה אף פעם יהודי שבא לבקר בארץ ישראל? מאשר? לא היו. חוץ מהלווה של יעקב, לארץ ישראל. איך זה? קליפת מצרים הייתה כל כך חזקה. למה לא ברחת את מצרים? אה? למה לא ברחת את מצרים? איך זה שמועלה ברחת את מצרים? אפילו צפון קוריאה, שהיא מאיימת והורגת, בורחת. איראן בורחת. אז מה זה? לא יצא עבד ממצרים. הם הכניסו לאנשים כל כך בראש, שיבשו להם, הנדסו להם את התודעה, שלא שייך שבן אדם יצא משם. אם הוא יצא משם, הוא אסון מהלך. ולכן פרעה היה אומר, למה יאמרו הגויים ברעו, ציים להרוג אותם בארץ? פרעה אמר, משה אמר, אתה רוצה להסתדר איתם. הנדסתי אותם כל כך חזק, אתה לא תוכל להביא אותם לארץ ישראל. מלך הנדסת הדור. ולכן תמיד, משה רבנו מתפלל לכם, לא כל הארץ ישראל. אבל משה רבנו הוא עשה עבודה אדירה. אז מה אמר לנו הקדוש ברוך הוא? בצאתכם עם מצרים, אתה יודע איך תצאו, תעבדו את הארץ הזה. אני אתן לכם תורה, שהיא תיבלע אתכם, והיא תאיר אתכם, תוציא אתכם. ולכן הקדוש ברוך הוא מבטיח יציאה מהחוצר מצרים, מהעבדים של המצרים, מהבית הזה שאתה מרגיש בו ארץ. כמו שיש אדם כפייתי, לא עליכם, יש עבירות שהן כפייתיות. מה זה העבירות הכפייתיות? רחמנא ליצלן, אדם עבר עבירה, אכל טרף. איפה הוא פגם? פגם באכילה, פגם בהנאה, פגם עוד יותר, אפילו בדם שנותר בגוף שלו בסדר. אדם גנב, פגם בידיים שלו. אבל יש פגם אחד שהוא עניין של תיקון היסוד, של ימי השובבים, שהוא פגם בכולו, שזה העניין של יציאת מצרים, שזה העניין של בית העבדים. אדם כדי שיתעורר אצלו יצר הרע של במהרה, אם יש לו את היצר הרע הזה, הוא צריך שיהיה לו ממון לידו. צריך שיראה משהו, ממון חברו, והוא רואה שאין על דשת. או אדם שיש לו חשק לאכול איזה אכילת איסור, צריך שיהיה לידו המאכל האסור, שיהיה בכוחו לאכול אותו, אז אוכל. אבל לרואה עבירה ופגמים האלה, פריט, זה בראש של הבן אדם, יושב בביתו, על ביתו, עם הגמרה, עם התפילה, עם התפילה, יכול להכנס בו. וזה הבית העבדים, תדעו לכם. זה בגלות, גם הברית הוא מקביל ליציאת מצרים, שכל הירידה של ישראל למצרים היה תקן את זה, דברי רבנו הארי. העניין של הירידה, זה בדיוק זה משום שזה הירידה, שהיא גם המחשבה בראש, כי כל העבירה הזאת היא במחשבה, היא לא בפועל. כל כולה שייכת לעולם של דמיון, של קסם שקרי, של ורוד שהיתר הרע מצייר לאדם, והראש של הבן אדם, והוא יכול להיות תמונה, לא משנה איפה, והראש שלו ילחם פה קשם ורם. כי זה שעבוד של מצרים, שהוא שעבוד המחשבה, היינו עבדים בפרעה, במחשבה, ואני אשם לכם שבצאתי, עם ישראל במצרים לא מעלו, נכון? לא עשו ברית מילה, חוץ משבט אחד, שבט לוי, שנאמר בו, כי שמרו
תשמרו אמרתך ומשפטיך ימצאו. אמרתך זה ברית מילה שאמר עליה דוד המלך, שש אנוכי על אמרתך כמוצא שלל רב. אז מה נאמר עלינו? אז מה זה? הם היחידים שלא נתנו ועשו ברית מילה במצרים, כן? אז הם לא היינו שעובדים לפרעה. למה? כי זה בדיוק המקבילה. גם הברית הוא המקביל לשעבוד של פרעה, זה גם שתופס את האדם מהראש ועד הרגליים. הוא תופס את המחשבה שלו. הוא תופס את המחשבה, ולכן ביציאת מצרים היו צריכים לעשות קורבן פסח, לאכול קורבן פסח, כל מה הוא נתן להם, כי למה? כדי לחייב אותם למול. כי הקורבן פסח, מה הוא בא להגיד? בעצם מסמל את השחרור. השחרור אי אפשר להשתחרר. אדם לא יכול להיות משוחרר, מחריד, אם יש לו את התאווה הזאת, להשתפס אותו תוך הזה. גם בחיים המקצועיים, לא קשור לדתי, אם אדם נמצא במקום הזה, של הערעורי העבירה, וזה הופך להיות אובססיבי אצלו, הוא לא יוכל להיות כסף. הוא לא יוכל להתחיל התחלות רציניות בחיים. אז אל אומרים, כי בעד אישה זונה, יקר לכם, כל הרעות, אחר אישה, סופו להגיע לתקרות, ועד כל מי שנוכל במחשבות של דגמית, יגיע בסוף, לא יהיה לו לחם לאכול. למה? כי זה מחשבה איומה, שערעורי העבירה זה משתק את עולם הפעולה בשכל של האדם. השכל של האדם לא יוצר כלום, רק נמצא בעולם של דמיון ופנטזיות. ולכן עם ישראל, כאילו מצרים, לא יכלו להיגאל. לא יכלו. עד שלא הגיע משה רבנו נתן להם איזה חיזוק פנימי, שניתק אותם רגע, העניין הזה יכלו באמת להתחיל לחשוב על המציאות של עצמם. יצטרך לדעת שהמצרים, השעבוד שלהם, בעם ישראל לא היה רק בזמן קדוש, לא היה רק בשעבוד פיזי, אלא הם מנסים לקלקל אותם, גם בנקודות של המחשב. לא חשבו, מה זה אדם, אדם עם תאווה, הוא חושב רק על התאווה, הוא חושב לא על העתיד, לא על העבר, אין לו עתיד, אין לו עבר, אין לו כלום. הוא רק שם כל הזמן, ולמצוא עוד משהו, הוא, כשהוא השיג משהו, היצר רק כבר אומר לו, מטרה הבאה, לא נחל, מנסה להפיל אותו. ולכן באמת, כאן רבנו הארי אסד, תיקון השובבים, לא עשה אותו במספירת העומר, דווקא בפרשת שמות, שמתחילים להשתעבד למצרים, בחומר ובלבנים, ובכל עבודה קשה בשדה, את עבודתם אשר עבדו בהם בפרך, בפרך ופרח, הכניס להם את העבוד בפרח. משם עד יציאת מצרים, עד פרשת משפטים שהאדם מקבל על עצמו, כי תקנה עבד עברי, אתה עבד לשם. שם נשלם התיקון של היינו עבדי פרעה, ועכשיו אנחנו עבדי השם. כי תקנה עבד עברי, גם בעבדות יש להם 6 שנים יעבד, בשביל יהיה תצא לחופשי. שם האדם יוצא, זה היציאה הרשמית של האדם, מעולם הטוב, מעולם הבלבול, מעולם היצר הרע. האדם צריך לדעת שזה מאבק קשה, משום שהמאבק הזה הוא מאבק שלך עם עצמך, אפילו לא עם היצר הרע. אבל לוי יצחק מברדיצ'ב סיפר שהייתה לו תקופה של נפילה, רק נפילה, נפילה בדרגה שלו. אבל לוי יצחק היה לו איזה 2-3 שנים, רדפו אותו כל כך, ברדיפות איומות, הוא אומר, שהוא היה מתאמץ לקחת את הסידור וצועק את המילים בפנים כדי, אם לא, הוא לא יכול להתפלל. ורק אחרי זה הוא זכה, כיוון שהוא התעקש, ושם חובר עם השם, אז זכה לאורות גדולים מאוד. אז הוא סיפר רב לוי יצחק, שהיצר הרע היה מגיע אליו כל יום, והיה אומר לו, לוי יצחק, לוי יצחק, כמה שקרן אתה יכול להיות? הלו, אני מכיר אותך יותר טוב מכולם. אני יודע בדיוק מה עובר לך בלב, מה אתה חושב כל יום, ואתה עוד לא מתבייש להניח תפילין, אחרי כל מה שעובר לך בלב, כל יום הוא היה מגיע לב עם המחשבות המבהילות בהם, כדי להפיל אותו.
אותו. הגמרא אומרת שלושה דברים ניצול מהם, אחד מהם הוא רע, נכנס פה איזה משהו. אבל החוכמה היא לא לתת לזה שום כוח לתת בך את האפקט. לא לתת לזה. והאדם רק בנקודה הזאת על ידי ריבוי העבד הזה, הוא מצליח להתגבר על היצר הרע. שזה העניין של יציאת מצרים ולחתות. כל המכות הללו, הקדוש ברוך הוא נותן אותם כדי לרפא את בני ישראל מהנקודה הזאת של השלטון, של סתרה אחרה. בורא עולם, יכול לתת מכה אחת, סבנג אחד לגמר. מכה אחת מכורות, אפילו להפוך את השגע את פרעה, השתגע. ימות פרעה, ימות כל הנוגסים שלו, הרשעים. זה עם ישראל. אבל איפה הרפואה של מצרים? איפה הרפואה של עם ישראל? צריך לרפא. המשים שם מאוסטרופוליו אומר, שבכל מכה שהשם נתן על המצרים, ריפה במחלה של עם ישראל. ריפה במחלה של עם ישראל. השם יתברך במכות מראה את הנוכחות האלוהית. כל דבר ודבר. מכת דם. יאור. הוא היה הסמל בתוקפו לכוחו של מצרים. תשבו איך הוא יקע אותו, פצע. הוא נעשה דם. הדם הוא האנרגיות המהלכות בגוף של האדם. לא סתם הדם נקרא בשר ודם. הדם שזורם, זורם בבשר, זה בדיוק הנילוס שמשקה את פני האדמה. הוא בא ונותן, הדם הוא הנפש, אמץ, לכן חזרו. אל יאכל אדם לפני התפילה, שנאמר לו תאכלו על הדם. מה זה על הדם? אדם, האנרגיה הראשונה הזו, שמתחילה לפעול, היא צריכה להיות למען השם יתברך. מודה אני, ברכות השחר, זה האנרגיה הראשונה. הפועמת בך, כשאתה מתחיל, זה הקורבן לשם. זה כמו שאתה הולך למזבח, ושחט אותו עד ירך המזבח צפונה, חזל אומרים, ממתי מתחיל, ממתי עבודת הקורבנות? אתם יודעים שהרי, אדם שהוא לא כהן, יכול לשחוט בבית המקדש קורבן. ממתי מתחילה העבודה של התפילה? מקבלה, יש אומרים מקבלת אדם, יש אומרים מזריקת אדם. מה זה זריקת אדם? אדם זה. אז הקדוש ברוך הוא פגע למצרים בכוח האנרגיה, בכוח הזה, שהוא מזיז את המצרים במצרים. את הנקודה הזאת היא בורא העולם ניקה אותו. לאחר מכן, הקדוש ברוך הוא מראה מה קורה למקום פגום. מקום פגום, הוא כבר לא מייצר דברים טובים. ותמות כל הדגה אשר ביאור, ויבאש היאור, הכל באש. נו, אז אם מת כל מה שהיה ביאור, אתם יודעים מה זה? תחשבו, דג הוא רגיל, דג הוא רגיל למים, תחשבו אם אדם אקווריום, לשפוך באקווריום פטל. פטל. ימול. שמתי להם פטל. שיש לו ציור. אז תחשבו מה יקרה. אם הכל נהפך לדם. כל הדאגה של היום. היא שיור. אין סירה. החידוש. שהצפרדעים. כשבו חוברה הצפרדעים. אפילו שבאה שלו. אין בו דאגים. אין בו כלום. כשבו הוא רוצה מן היום הזה. שכבר אין. הוציא מנו צפרדר. זאת אומרת שהוא מעלה, מעלות לאדם, דברים בריאים, מציל לו מן היאור, צפרדעים שהם שוכנים בביצות, צפרדע זה מקור להפצת מחלות. אומר המדרש, שהצפרדעים שיצאו מהיאור, היו אורגות. זה לא היה צפרדעים שעושות פה. היו אורגות, היו נוגעות בבן אדם, היה להם ארץ. יש איזה, יש צפרדעים בג'ונגל, שהם כמו מבט כזה, זורקות איזה ארץ על החיה שבאה לטרוף אותם, תוך כמה דקות היא נהפכת להיות ירוקה, היא מתה. הצפרדעים האלה היו כך. והצפרדעים האלה,
היה בהם דבר נפלא. הקדוש ברוך הוא אמר שהצפרדעים יכו את מצרים בכל. הצפרדעים הללו מלאו בך, בבתיך, בבתי עבדיך. במשארותיך, זה משארות לחם. היו נכנסים לבצקים, בתנוריך, בתנוריך. תראו אם אדם שורף ציפורניים, תראו איזה ריח רע יש. האמהות שלנו היו מוכרים כשהיינו ילדים, עופות, היו קונים את העופות בשוק, שוחטים אותם, מביאים אותם הביתה, או לפעמים אתה קונה את העוף בשוק, הוא לא היה מרוץ כמו שצריך. האמהות שלנו, שתהיה נבויות, היו לוקחות את העוף, שורפות אותו על הגז, כדי להוריד לו את כל הנוצות. זה נכון. איזה שרפות. מגיע. זה נשרפות. אתם יודעים מה זה קרפדים? שיש לה את השריון שלה, שנשרפת באש? איזה ריח היום ונורא. הקדוש אומר, הם יכנסו גם לתנורים. כנסו גם לתנורים. חז"ל אומרים שחנניה, מישאל ועזריה למדו מהם, מהצפרדעים הללו, תדעו שהשם, מי זה חנניה, מישאל ועזריה? בספר דניאל, פרק ג', ספר דניאל, מספר לנו בסיפור של חנניה, מישאל ועזריה. חנניה, מישאל ועזריה היו להם שמות, שמות בבליים. שדרך, משך, עבד נגו. שדרך, חנניה, משך, מישאל, עזריה, עבד נגו. דניאל היה נקרא אתה, שחתכו מגדולתו. על כל פנים, השוגע, נבוכדנצר, היה לו שיגעון גדול. יצר לעצמו פסל מזהב, גבוה מאוד, כמה מטרים מזהב טהור, רחב, שש אמות, בדמות שלו, שם אותו בכיכר בעיר, וכשהשמש הייתה בראש, הוא יצר לו מין מחזירי אור, שכל הפסל היה מקבל אור, לא יכולת להביט בו מהעוצמה של האור. והסימפוניה, זה היה שם בדניאל, היה סימפוניה. ונביא דניאל, בספר דניאל, הוא לא נביא, בספר דניאל, דניאל לא היה נביא, שתדעו. דניאל לא נקרא נביא. בשביל להיות נביא צריך להיות בארץ ישראל. דניאל לא היה בארץ ישראל, הנביא יחזקאל, הוא היה על נהר כבר. כשבו הוא הביא אותו לארץ ישראל, הלאה עליו הנבואה, ואז הוא חזק בבבל. אבל דניאל, לא, הוא נולד בבבל, לא היה מעולם בארץ ישראל, אז לא יכל להיות נביא, הוא נקרא, יש לו מעמד של חכם, חכם מופלא, חכם עדיף מנביא, אבל הוא לא נקרא נביא. אבל בכל זאת, רוח הקודש, זה דרגות, נביא זה הרבה יותר מרוח הקודש. הוא לא יכול לנבא? הוא לא יכול לנבא בבבל. אם הוא לא יתחיל לנבא בארץ ישראל, אז תשאלו מה קרה עם משה רבן? משה רבנו עמד על סיני, אדמת קודש, לכן התחיל לנבא. יחזקאל? לא, יחזקאל, יחזקאל, הקדוש ברוך הוא הביא אותו, אחז אותו בציצת ראשו, הביא אותו לארץ ישראל, ואז הוא שם אותו על נהר כבר שהיה, שופך את מימיו בארץ ישראל, ותהיה עליו רוח אלוקים. ככה זה, לא, דניאל לא היה, בקיצור, זה בזמנו, לא עושה את הפסל הזה עם הסימפוניה הזאת, הסימפוניה מנגנת בחצות. בבל הייתה עיר גדולה לאלוקים, היה בה שבע פלאי תבל, אחד נצר, אחד מהפלאי תבל שהוא עשה, הוא הראשון שעשה מה שהיום עושים הארגונים הירוקים, עושים בניינים עם הרבה צמחייה, ירוק, לא רוצים שיהיה גושי בטון, רק שישחררו, שישחררו חום, ובי פחמן דו חמצני וזה, אז אבל נבוכדנצר עשה בזמנו בניין אדיר,
בבבל רבתא, העיר בבל, שהיא 40 קילומטר מבגדד, וזה עשה 7 קומות, משהו אדיר, יותר גבוה מפירמידה, ובכל קומה היה יער. זה נקרא הפלא הגדול בעולם, שאפשר לעשות יער, באוויר, 7 קומות, בכל קומה, בניין אדיר, הכל כדי להבין. אם מספרים לנו שנבוכדנצר כבש את מצרים, וגדל עליהם, תבינו, מי לא מזדעזע כשהוא רואה את הפירמידות של מצרים? נבוכדנצר כיבש עולם ומלואו, היו לו מאות אלפי עבדים, שבנו משהו רק דמיין. משהו דמיין. קיצור, תבינו איזה עם גדול היה בבבל רבתא, היה בה אז מעל מיליון בני אדם, בימים ההם, בתנאים ההם, וכולם עבדי נבוכדנצר, ויוצאים בחצות ביום השוק, הסימפוניה מנגנת. כולם צריכים לצאת מהחנויות, השווקים, הכל נפסק, וכשהסימפוניה מנגנת, שומעים אותה בכל העיר. נופלים כולם לכיוון הפסל. היה לנבוכדנצר, אנשים שלו עובדים במשרדים שלו, שדרך, משך, בבית נבוכדנצר, של... לא משתחווים. ראי, כאומרם, באומרם, מלאים, יום ויום, למה לא תשתחרו? אומרים, אנחנו יהודים, את השם אלוהי השמיים והארץ, אנחנו יראים, לא משתחרים לבשר ודם, בעשרת הדיברות, כתוב לו, תעשה לך פסל, חול מסכה, אין דבר כזה. הולכים ו... יש שני מכירים, הולכים ואומרים את זה ל... למוחדנצר, קורא להם, מזהים אותם, עובדי מדינה מצטיינים, מדוע אינכם הזהרה? לא תקבלו עוד הזהרה. מחר, אם לא תשתחררו לאש, וכבר נבוכדנצר נותן את הפקודה להכין כבשן. מה זה כבשן? בכבשן לוקחים אבנים, אבנים, אבן זה חזק. לוקחים אותה, מבשלים אותה. אבן, אין בה שום תזוזה. 100 מעלות, 200 מעלות, 300 מעלות, 500, 600, 800, 900. היא מתחילה להתפרק. מזה עושים גבס. תנורים אדירים. אתם יודעים מה זה 1200 מעלות? כדי לסבר לכם את האוזן. מים רותחים, אם אדם מקבל מים רותחים, זה קביעה דרגה, 3 זה מ-100 מעלות, שמן רותח, מגיע ל-250 מעלות, סוכר, שהוא יתעמוד, משנה יחד לסוח, תנור פירופיס, שהוא מנקל, זה 400, דמינו לעצמכם, 700, 800, אין, אמר לזה, שם, הם הולכים לדניאל, שואלים אותו, תגיד, אם אנחנו נעמוד פה, הקדוש ברוך הוא יעשה לנו, תשאל את השם, רוח הקודש יש לו מספיק, יכול לדבר עם השם. הקדוש ברוך הוא מציל אותנו כמו שיציל את אברהם אבינו, מנמרוד וכבשן האש. דניאל אומר, רגע, הולך בפינה, אומר לו, הקדוש ברוך הוא לא. מה פתאום? הצופים? לא די להם, שבגלל המחרבתי את ביתי במערבה, צלם את המלאה בעבודה. הם עוד רוצים ג'סט. דניאל בוכה, מתחנן, נופל, הוא אומר, איזה יפה תואר, מחר. אמר, אם דניאל, כשבחו לא יצא לתכם, אבל אני אתן לכם קצת טובה. למה אתם מעמדים את עצמכם במקום סכנה? תברחו. אל תשתחבו, בסדר, אני לא אמרתי. לעם ישראל לא אמרו, אנשים משתחבו, אתם פחדו את הסד שלא יפו, את שירי תפל לתכם. הוא אומר, אתם ככה עקשנים, למה אתם צריכים לזכות? תברחו. אף אחד לא יגיד לכם כלום. אם לא תהיו נוכחים, אף אחד לא יחייב אתכם לשמוע. אומרים לו, אנחנו נלך ונעמוד, ולא נשתחווה, ואם הוא רואה, לא רוצים לתת, שלא יחייב. יוצאים ודניאל בוכה, חבל על השלוש האלה. הקדוש ברוך הוא אומר לו, תגיד לי מה אתה חושב.
אני רק רציתי לנסות אותם. בוודאי שאני אצל אותם. למחרת, הם מחממים את הכבשן, מגיע ל-1200 מעלות. קדוש ברוך הוא שולח מלאך גבריאל, הוא מחמם את הכבשן עוד יותר כלפי חוץ. על כדי כך שכל מי שעומד נכווה בצורה אלימה ונוראה. מה הם עשו? אי אפשר להתקרב. לוקחים עץ, כופלים אותו, מושכים אותו, קושרים אותם וזורקים אותם לאש. אי אפשר להגיע להם. כפתו אותם כדי שלא יתמרנו ויקפצו באוויר. כפתו להם את הידיים ואת הרגליים וזורקים אותם. כשהם באוויר גרפים, רואים גוש פתאום מהחום, כל כך חם, האש, שהחבלים, ברגע שהם נכנסו מהחום, כל העולם, והם דוחתים לתוך הכבשן. שלושתם. פתאום אחרי איזה דקה, דקה וחצי, מתחילים לשמוע, עלינו לשבח, כל. מה? נבוכדנצר ככה, מסתכל, הוא לא מצליח לראות טוב, מביאים לו מגדלת, כי זה שיש דירה. הוא רואה ארבעה אנשים בכבשן. הוא צועק, שדרן, הנה אדוני המלך. משך, כן אדוני המלך. אבד נגרו, כן אדוני המלך. מי זה הרביעי איתכם? דמה לבר אלוהים, דומה למלאך, גבריאל. אומרים לו, הקדוש ברוך הוא שלח את מלאכו להציל אותנו. הוא מזדעזע. אמר להם, פוקו, פוקו, עבדי האל, תצאו עבדי השם. נשבע לכם שאני לא עושה לכם כלום. מתקרב אליהם, אתם יודעים, אדם שנמצא ליד אש, שערות שלו, נשרפות, אתה מקריב שיער לחום, נופל. פעם הם מתגלחים עם משחה, משחה הזאת צורפת את השיער, ורק אחרי זה מעביר השיער נופל. אתה יודע, זה חום 1200 מעלות, צריך ליפול להם. הוא נוגע בזקן שלהם כלום. מריח את הבגדים, אין על זה ריח של שריפה. ואז נבוכדנצר נותן הוראה לשבור את הפסל שלו. קבל מכה כזאת חזקה. וזה, מאיפה הם למדו? מהצפרדעים. איך למדו מהצפרדעים? אומר רבנו החידה, אומר, כשהקדוש ברוך הוא אמר לצפרדעים, תלכו, תכנסו אצל פרעה, תרסו לו את החיים שלו. אז יש צפרדע, צפרדע, מה המקום הטבעי שלה? מים, ביצה, ביצה. לאן היא תלך? לבית ישראל. חוץ מן הכבוד, מה שיש. תלך למטבח. אבל היא לא תיכנס לתנור בסלון, לאח, כדי להסריח להם את הסלון. היא פוחדת מהאש. אין פחדת של האש. ומתוך הצפרדעי, כי הוא צפרדעי קומנדו. היא ישב. הם רק בגופים את שם. היא תלך. תיסה, עוד לא, נמצא אתה לא. אמרו חדדי מישל ועזרי, הוא מה אלו שלא נצטבו, אמר להם, בואו, אתם תציפו את מצרים. והם הלכו, ונכנסו לתוך התנורים, לתוך הלחמים שרופים בתנור, כדי להגריל את המצרים. אנחנו שנצטבו, על המצווה ונקדשתי בתוך בני ישראל, לא נקדש שמו יתברך בעולם. אתמול ישבתי עם חבר, למדנו את זה ככה, התחדש לנו. כתוב בבקעת צפרדע שמשה רבנו יצא מהעיר כדי להתפלל על הצפרדעים שהלכו. הוא בא לפרעה, אומר, תסיר ממני את המוות הזה. אני לא יכול, הרגו אותנו. היה מת, כבר משתגע. אמר לו משה, למתי? אעתיר לך. אמר למחר. נכנס לו יצא, אמר למחר. שלא יגיד כאילו. כתוב, מה כתוב? ויצא משה מן העיר. יצא להתפלל, שואל רש"י. למה יצא? אז אומר שעשו הצפרדעים רעש. להיכנס תוך חדר, בגושן לא היה. למה יצא מהעיר?
אז אמרנו, התחדש לנו אתמול, אמרנו את זה ביחד, אמרנו שהיה קטרוג גדול על עם ישראל. עם ישראל היו סובלים בערים. היה קטרוג על עם ישראל. תראה, הצפרדעים האלה מוסרים נפש על הקדוש ברוך הוא קומנדו, נכנסים לאש, ואנחנו בעם ישראל לא מוסרים נפש על השם, כדי שלא יהיה הקפדה על עם ישראל. אז משה רבנו יצא כדי שהצפרדעים לא יהיו מקטרג, למנוע את התפילה מלהתקבל. כי יש פה כאלה מקדשי שם שמיים, הצפרדעים האלה הולכים בתנורים, ואנחנו לא מספיק מקדשים שם שמיים. אז היה צריך לצאת החוצה, כדי לא לדבר, כדי שלא לא ייפגם העניין שלה, שלא ייפגם העניין של התפילה. הכל פעמים אני חוזר לנקודה, לא הסברנו שהקדוש ברוך הוא הוציא את ישראל ממצרים, מבית עבדים, מהפגם של טומאת מצרים, שהיא פגם המחשבה. ואז אחרי זה הוא שולח קינים, מכה את האדמה, כמו שאומר רבי יצחק אברבנאל, רבי יצחק אברבנאל אומר, בגדה של פסח אנחנו אומרים, את עשרת המכות, כל הילדים אוהבים את זה, אמא מביאה מים, ואבא לוקח את היין, עושים כערה, דעת, תרדה, תיני, ארוב, תבר, תביאו את זה, אתם מסימנים, ושופכים, אחרי זה לוקחים, הופכים את זה בשירותים, את הזה, ומי שיש לו איזה שכן, גוי רשע, שם לו איזה קצת ככה ליד הדלת, אני, היה לי שכנים, היה לי שכנה גויה, לא עלינו, בעלה היה עושה לנו מרורים, היה להם חתול בבית, הילדים שלי היו רצים, זה היה רצפת העץ, פרקט, כשזה מזיז את החתול, הם מזמין לי משטרה. אומר, החתול שלי לא נח בטוב. דוד שלי, דודי, היה אצלי בליל הסדר, היה איש צדיק, דוד, היה מקובל, אז הוא ראה שאני תופס את הילדים בסדר, לא נותן להם לרוץ, כי הם פעמים אחריי, אמר, אני נותן משטרה, זה לא נותן, זה היה, אמרת לו, השכנים למטה, מזמינים למשטרה, רק אם הם שומרים, דפיקה, היינו צריכים להוריד את הנעליים, בפריזה לבד. אמר לי, מה? אמר לי, זהו, נשים לזה סוף, היום בלילה. אמרתי לו, מה הסוף? לקח את המים והיין הזה, אמר, אתה לא שופך את זה בשביל, תגיד את זה. מי זה השכנים? ירדתי, הראיתי לו איפה השכנים, הרים את השטיח של הכניסה, שפך להם קצת ככה ליד הדלת. אני למחרת חוזר מהתפילה, אני רואה את השכנה שלי, את אשתו, לבושה שחור. הייתי פוחד ממנה כל הזמן. אז הוא אומר לה, עכשיו, אומרת שהיא עכשיו מתכונית ללכת ללוויה של בעלה, אבל היא 25. עשה דום לב. כן, ממש למחרת הוא מת. אז תפכו לו, אז זה דבר מאוד... לא משתמש. אה, אני אשלוח את זה לעזה. על כל פנים, אז אנחנו אומרים, שואל רבי יצחק אברבנאל, זה הגאונות של רבי יהודה, היה נותן בהם סימנים, כולה עשה רשת ריבות, יכל לעשות דשר, אחר, מה זה, מה אנחנו אומרים? נותן להם סימנים. אומר רבי יצחק אברבנאל, דצח לקח להם את היאור ואת האדמה, יקח להם את היאור ואת האדמה. עדש, ערוב דבר שחים, בעלי חיים ובני אדם, יד השם רואי הבצון, ערוב, הביא להם את כל החיות של הג'ינגל, הראה להם לי אומר, שכין פגע להם בבני אדם, בערוב. ברד הרבה חושך בחורות, הראה להם את גורמי השמיים, ברד, מים, אש ביחד, הרבה רוחות של השם, הביא להם את הרבה מכל העולם כולו, חושך, לך יום אף לך, בחורות, הראה להם את השליטה על עולם הנשמות.
אומר רבי שמעון מאוסטרופולי, כל אחד מהדברים האלה ביטל את הקליפה שהבאתה שהיה למצרים בעם ישראל. וידעת כי אני השם. ולכן, וידעת כי אני השם, המוץ מתחת צבאות מצרים. ישנה אפשרות, גם היסוד שהסברנו בתחילת השיעור. אני השם, למעלה את השם. אומר רבינו הרמב"ם, אין יצר של הרמב"ם גבר, אלא בלב פנוי מנחום. מה לעשות? כשהגמרא אומרת, בראתי יצר הרע, בראתי אותו, אז מכוון אותה ליצר הרע. רק התורה הקדושה, היא שומרת על האדם. אדם השם ישמו, שיש לו את היצר הרע, והוא לא מתקן את עצמו. צריך לדעת שכל אדם יש לו פתאום, אין דבר כזה, כל אחד יכול לתקן את עצמו. ואם לא, זה היצר הרע שאומר לו, לא תקן את עצמו. אם אדם פותח ספר, והוא נבהל ממש כתוב בספר מוס, ובגלל זה הוא מתייאש מן התשובה, סימן שהספר הזה, באותו יום הפך להיות סטרה אחר משהו. יכול להיות גם גמר. השתלט עליו המלך של הסטרה אחר. הוא אומר לו, אין לך תיקון. משום שהרבה פעמים יצר הרע, הוא מגיע לאדם גם במזווה דקדושה. רבנו אומר, בליקוטי מוהר"ן בתורה א', מה שהסברנו ביום רביעי, שיש בליקוטי מוהר"ן מי שרוצה להצטרף לעברית, אז אומר שיש יצר הרע בים שמטביע את הספינות, שמקים אותו באיזה מקל, איך מקים אותו? מה כתוב על המקל? אהיה אשר אהיה, יא השם צבאות, ובזה מאבדים את הגלים שעל אהיה אשר אהיה, זה הסוד של יציאת מצרים. מה זה? זה נוכחות של השם יתברך. אני אגיד לכם נקודה כדי שתבינו. הרמב״ם בהלכות עבודה זרה, יש הלכה שיוצאת מהלכות עבודה זרה. מה ההלכה? כתוב שתבואו לארץ ישראל, תשברו את כל המקומות שהיה בהם עבודת אלילים. אם היה ידנו תקיפה, עם התורה זה, לוקחים את כל האתרים הארכיאולוגיים איפה שהיה בהם עבודה זרה. בית שדור. כלום לא להשת. ממשיכה התורה. ללידה קלה של שרון הבדבורה שתלת כמות עכשיו, שתלת כמות התגולת. שהתגולת יוציא אותה מהפתקה של הרב בזכות התורה שלנו. שהיא תלת כמו הבדות של ישראל במצרים. כי חיות הנה. חוץ, כמו בעל חיות. קיצור, אז כתוב שצריך לאבד את כל הגויים, את העבודה זרה שלהם, מדגישה התורה, לא תעשו כן לאדוני אלוהיכם. מה זה לא תעשו כן לאדוני אלוהיכם? וכאן עמדו, שכל מי שמוחק אחד משמות הקדושים, לא כחייב מוחק. תגיד אם סופר כתב מזוזה, לא מזוזה, ספר תורה יכול לתקן אותו, ויומר השם משה, כן? כתב ויומר, לא כתב היום, כתב, השם אל משה, דילג ביום, צריך למחוק שם השם, כדי לכתוב יותר קטן, אסור לו לגרור, אם הוא גורר, חס ושלום, מלכות, אז הולכים לאיזה חכמים, שיודעים לקלף את האור של הקלף, פותחים אותו ברור שלו, והוא מוציא, הוא מוציא את שם השם, זה עולה כסף לעשות, אבל סופר שלו, במקום להחליף את כל היגיעה של זה, ואז הוא גורד, את שם השם, הוא לא גורד אותו, אלא הוא חותך את הרוגע שלך. אומר הרמב״ם, שבעה שמות אסור למחוק. ואלו הם, הרי היוד כבר. יא, אל, אלוהים, א' ד' נ' י' צבאות, שדי. שבעה שמות. אז היה לי קשה קושה. משה רבנו עליו השלום אמר לקדוש ברוך הוא, וכי יאמרו אליהם השם, ומה אומר עליהם? אהיה השם אהיה, רגע. אהיה השם הקדוש של אהיה, הוא שם עצום, גאולה בשם אהיה.
שהוא לא מוכר בשנות ה-90. והכתוב ברוך הוא זה אומר רבנו הארי, זה התחדש לי אתמול. מה זה שם? מה זה שם? מה זה שם? מה זה שם? שם זה צמצום. למה אדם בחר בשמות? נגיד, הולך אחד פוגש את החבר שלו בשוק. אומר לו, יש לך דש. פגשתי אחד מהחברים שלך, אמר לי, יש לך דש. אה, כן? מי זה? מי פגשת? לא, זה החבר שלך. הגבוה. נו, זה עם המשקפיים. מה היה כולם עושים משקפיים של היום? מה המשקפיים? אמר לו, הבלונדיני. אמר לו, יא חביבי, אנחנו נמצאים בשוודיה, בלונדיני. אמר לו, משה, משה. לא אומר משה, תגיד משה. מה זה משה? צמצום. לא זה, לא זה, לא זה, אלא משה. אז מה זה השם? מה הוא נועד לעשות? לצמצם, להפריד זה מסלם. לכן הקדוש ברוך הוא הביא לאדם את כל הבעלי חיים, לקרות להם שמות. מה זה שמות? שאומר, אני משתמש בזה לזה. שור, קרא לו שור, שור, השם השורה שהוא עושה, התלם שהוא עושה באדמה. אז השם הוא צמצום. בורא העולם אין לו שמות. אין לו שמות. אין לו שמות. השם, מה זה השם? זה הפעולה, איך שהם נגלת לבן אדם. אבל שני השם השם, כמו שמסביר את האדם ביסודי התורה, בעריכות, שלא נתבלת את זה. השם זה מה שאתה מרגיש. כשאתה מרגיש דיני, אז הוא מרגיש שם אלוקים פועל. כשאתה מרגיש חסבי, מרגיש שם הוויה. אהיה אשר אהיה זה הפרקתית של השם בעולם. השמות הם פירושים של דיניים. האייה זה המהות של השם יתברך, כבי יכול. ולכן התורה הקדושה היא שמאייה. הגאולה האמיתית היא שהשם יתברך אותו. ולכן אייה זה נוכחות. זה לא היה, זה לא יהיה. זה אייה תמיד. רבנו הארי אומר שהאהבת זה הפירוש של שם הורה. הורה. התיקון לצאת בכל הקליפות זה שהשם ברך יהיה נוכח וחפוץ. איך הוא יהיה נוכח? על ידי התורה הקדושה. על ידי התורה הקדושה אדם זוכה לדמות תמידית של השם שמסלקת מהאדם את כל המחשבות והבלבול וההבלים שתופסים אותו. ולכן זו התרופה היחידה לצאת ממצרים על ידי עסק התורה. הרב ננזר כותב שכל התיקונים שאפשר לעשות על ידי תענית ועל ידי מקווה ועל ידי גלגולי שלג, כל זה לא ישווה לדקה של לימוד תורה. ולכן עיקר היסודות, אם אדם רוצה לזכות לתיקון הברית שלם, עיקר העיקר העיקרים זה להוסיף עד לימוד עוד תורה לדבק בשם ברך. הרב ננזר כותב לאחד מהחסידים שלו, כותב לו, רבי, כואב לי מאוד, עזבתי את ורשה. בוורשה היה מקוואות, מהבית של יד השטיבלך, היה 10 מקוואות כל בוקר, אחד לפה, לפה, לפה. הוא אומר, עברתי דירה לאיזה כפר, אין לי מקווה. הוא אומר, זה קשה לי מן המוות. יש אנשים שרגילים למקווה כל יום, כמו רבי שיהיה בריא כל יום. כל כך קשה לו חיסרון המקווה, שבמוצאי תשעה באב, מוצא יום כיפור, בלילה הוא הולך לקח מהבלם, מפתח, הוא הולך למקווה. הוא לא יכול בלי מקווה. יום אחד שעבר עליו בלי מקווה, הוא משתגע. אז הוא צריך מקווה. אז כתב, אז איך נציגים, אני שמה עשו לכם מקווה. אז הוא כתב לה, אמר לו, אמר לו, אמר לו, תלמידי, אמר לו, צריך לך את הגמרא, ואין לך כמעט שכבה. ככה אתה כבר תוסיף, ללמוד בכל יום לתפילה, ויחשך. זה אדם צריך להבין, קשה לאדם להבין,
איך הוא פועל בנשמה שלו, כשהוא לומד תורה. אדם הרגיל, הוא אומר, מה זה פעולה בנשמה? עמדתי לעמוד, אתה יודע, רק היום, כמעט מתתי. רציתי לאכול, תיקנתי את העבודות שלי. אם היית יודע, בסדר, לא אומר. אז אומר, אתה יודע, אני לקחתי שלג, לא היה שלג מספיק, אני לקחתי מהמקפיא, נכנסתי לחנות, קניתי 20 שקיות אייס, שמתי אותם באמבטיה, התגלגלתי, רק שהרגשתי את הלב שלי נעקר ממקומו. מרגיש טוב, מרגיש נקשן, מרגיש קומנדו של תחושה. כל זה טוב, נפלא. מה שתשיג בשעה של לימוד תורה, שאתה תשנה את הנפש שלך, בלימוד אמיתי, בלימוד להתחבר עם שברי חושבים זה. זה עיקר העיקר. ולכן רבנו היה מלהיג על התעניתים, הוא שתענך הוא ימר, עד שהוא שחרו שיניו מעט. ובסוף, כשהשיג, עניין ארץ ישראל, תורת ארץ ישראל, השיג רוממות השם, אז הוא השיג את האור. מה אפשר לפעול על ידי שמחה? מה אפשר ללמוד על ידי תורה קדושה? אז הקדוש ברוך הוא נתן לנו, יצר הרע נתן לנו תורת גלים. תחזק רבותיי, לנו. שבת קודש רבותיי, לקרוא תהילים. דוד המלך עליו השלום. בימים האלה, דוד המלך, זה תיקון אדם הראשון. זה תיקון גם בברית. אדם הראשון היה פגום בברית, פגם בברית. ודוד המלך, זה המלכות, זה מגיע אחרי היסוד. זה תיקון המלכות, מתחזקת. אז האדם משלים את תיקון רבי ידיע אומני, יש לו ספר, תיקון הברית, על תיקון הברית. הוא אומר לקרוא תהילים, שעל ידי זה אדם משלים, ולשבח את בורו, לדבק במילים הקדושות של התהילים, לדבר עם השם יתברך, להלל אותו, להרגיש את עצמך, את הנפש שלך, קובעת את התהילים. למה? זה נחשב לו כמו עסק בנגעים העולות, שזה סדר תארות, משתמת הכי קשות. נגעים העולות. ואז האדם מתחבר עם בורא עולם, זה התכלית של הכל, והוצאתי אתכם מתחת סבלות מצרים, ולקחתי אתכם לי לעם, והייתי לכם אלוקים, על ידי התורה הקדושה, ואז האדם יוצא, והוא חושב מחשבות של תורה בכל מקום, במקום שיהיה לו אובססיביות של מה? שמחשבות ירורים עליהם, נהיה לו מחשבות כפייתיות של תורה, הוא רק מחשבות תורה, כמו שאמר דוד המלך, דוד המלך אומר, הייתי יוצא ביתי, אומר לאשתו, אני עכשיו הולך לבנק. הוא אומר, פתאום אני לא מבין איך אני יושב בבית מדרש בפרה. הוא יוצא מהבית, יש לו סיפור. בירה 12, הוא מסתכל. מה אתה עושה פה? בבית מדרש. רגילה פה לראות אותו ללמוד תורה. רגילה. זה התיקון שהאדם מביא את עצמו למקום של הקדושה. שבעזרת השם יזכה כולנו להתקדש. זה תקן מה שצריך. מנועם אדוני אלוהינו עלינו מעשה דין פנינאו. מעשה דין פנינאו. רבותיי, לא לשפוח להדליק בנרות שבת. תגידו לאישה להדליק נר. לכבוד עטר את ראשנו. רבי ישראל ברבי מסעודה מחסרה. שהיה מתפלל על עם ישראל. להיות במושבו היה רבותיי. מושבו של בבא סאלי בקברו. נמצא בנתיבות ליד עזה. פעם קראו לנתיבות עזתה. כך קראו לה, עזתה. אז בבא סאלי, כמו משה רבנו ביקר, שיקברו אותו איפה? מול בעל פרעה. למה? כדי לבטל קליפת בעל פרעה. רבי חיים ויטל, ביקש שיקברו אותו בשכונת דומר, בדמשק. היה כמה בתי קברות בדמשק, לקהילה יהודית, ביקש שיקברו אותו. למה? היה שם, בזמן מערכו, רבי חיים ויטל, היה שם איזה בית עבודה זרה, שכולם היו הולכים, גם יהודים היו הולכים. אז רבי חיים ביטל ביקש לבטל אותו, ביקש שיקברו אותו מול הבית הזה, ומי עשה תקרא רבי חיים? אחרי כמה שנים אותו, אפילו מסלמים, החלו לשבור אותו. אנחנו נתפלל שבבא סאלי, התעורר בשמיים, הוא קבור ליד הזה. שיבטל אותם, שלא יישאר מהם כלום בעזרת השם. כאן יעמדו צבאיך השם, באוהבה, יצא את השמש בגבורתו, נזכה לבית משלם.